סבתא. הוא מת על זה. עוד מעט בת 60. אמא, הגעת לגיל 50. בן, בן. אמא שלי בת 50. טוב, אמא. כן, שכן. אז כבר, כמו שאומרים, הגעת לגיל 50, אבל הרוח שלך תמיד, תמיד, תמיד נשארת והייתה צעירה. תמיד מרגישים אותה בכל מקום. הייתה לברכה והייתה נתינה. את עמוד השדרה של הבית שלנו, את החתירה לערכים ולמצוינות בכל מקום שאנחנו מגיעים. אתה שומע, איתמר? אם זה להגיע להכי רחוק שאפשר בכל מקום, אם זה בצבא, אם זה בלימודים, אם זה בעסקים, בכל דבר שאני עושה. כי תמיד צריך להיות הכי טוב שיש. ומה לא לשכוח? להיות בן אדם ערכי. ערכי, לתת לזולת בדיוק כמו הערכים שגדלתי עליהם. להסתכל לאחר, לעזור, לתת ברוחב יד, בלי להסס בכלל, לבוא ולקבל חזרה. אז המון מזל טוב, אמא שלי. שיהיה לנו עוד 50 שנה נהדרות ומאושרות יחד. והמון המון מזל טוב. אמן.